בואי ללמוד איך להתאפר לתחפושת פיירו. זה באמת איפור קל שכל אחת יכולה, והוא מרשים ברמות. אז אני מתחילה מלחויות וקונסילר, שזה הבסיס שלנו. כל מה שאתן צריכות מעבר לזה זה צבע מים לבן, שחור, ספוגית, עיפרון שחור ומכחול דק, וריסים אם בא לכן לשדרג. אז אני מרטיבה את הספוגית בצבע מים לבן, ומתחילה לצייר משולש מעל עין ימין, ומשולש מתחת לעין שמאל. אני צובעת עם הצבע הלבן גם את האף. עם מכחול דק וצבע מים שחור, אני מתחילה לסרטט לב במרכז השפה. אני צובעת גם את הבפנים שלו, ונותנת לו להתייבש בינתיים. אני עוברת לעיניים. אתן יכולות לעשות את זה עם אייליינר רגיל, או עם צבע מים שחור. אני באופן אישי עבדתי פה עם צבע מים שחור, כדי שיהיה יותר קל להוריד את זה לאחר מכן. אבל אייליינר יכול להיות פה הרבה יותר עמיד, אז קחו את זה בחשבון כשאתן עושות את האיפור. אני עוברת לעיפרון שחור, מטשטשת אותו עם צללית שחורה מתחת לקו המים. לצערי קטע של הדבקת ריסים נעלם, אבל אתם יכולות לראות שאני שמה מסקרה בצד אחד למטה ובצד השני למעלה, כדי ליצור פה עוד יותר השלמה של האסימטריה. ציירתי לה גם טיפות בצידי העין, ואני מסדרת פה את הריסים, לוודא שהכל עומד במקום. פה תיקנתי את האיפור כי קצת הפריע לי שזה לא היה ממש משולש ישר, זה היה משולש קצת עקום, אז תיקנתי. זה הכיף בצבע מים, אתם רואות, הוא יורד עם הגבון ואפשר לתקן ולסדר ולצייר איך שרוצים. הוספתי עוד אלמנטים לבנים, קונטרסט של לבן ושחור פשוט עושה פה את העבודה. זה איפור כל כך קל וכל כך מרשים, ותראו איזה תחפושת מושלמת. אימא'לה, זה לוק נדיר, אני עפה עליו. ספרו לי בתגובות אם אהבתם את המדריך, ואם יש לכם עוד לוקים שתרצו ללמוד ממני.